תהיי בררנית. אני יודעת, זו בקשה יוצאת דופן, אבל תקשיבי לי עד הסוף. לרוב אני באמת לא אבקש ממך להיות בררנית, אבל בנוגע לאוכל דווקא כן. יש כל כך הרבה אפשרויות. אוכל ופרסומות של אוכל נמצאים בכל מקום. אנחנו מותקפות על איזה תמונות של אוכל כל היום, והרי אנחנו חייבות לאכול, אבל תהיי בררנית. תבחרי במה להזין את הגוף שלך. יש מאכלים שאף חייל לא תסכים להתקרב אליהם. מה הם יודעים שאנחנו לא? או שאנחנו יודעות, אבל טעים לנו מדי ואנחנו מתעלמות. תהיי בררנית ותשאלי את עצמך, האוכל הזה שאני מתכוונת לאכול כרגע, האם יצור חי אחר היה מוכן לאכול אותו? האם הוא בריא? כמה סוכר ושומן יש בו? כמה קלוריות? זה טעים? איך תרגישי אחרי שתאכלי את זה? האם זה ישביע את הרעב שלך? האם זה שווה את זה? כל השאלות האלה שנייה לפני שאת מכניסה את זה לפה. מזון הוא דלק, את תתחרפנים תתדלקי את הרכב שלך בדלק הלא נכון. ומה לגבי הגוף שלך? כשאת בררנית ושוקלת מה להכניס לגוף שלך, זו אכילה מודעת. אם את מכניסה לגוף כל מה שבא ליד, את לא בררנית וחבל. לגוף שלך מגיע יותר. האתגר שלך היום הוא להיות בררנית ולבחור את המאכלים שנכנסים לגוף שלך. תכתבי לי איך בחרת להזין את הגוף שלך ועל אילו דברים החלטת לוותר.